אבא שלי זה דני קושמרו. לא ולא. כן זה כן. אבא שלי זה דני קושמרו. לא ולא. כן זה כן, כן זה כן זה כן. בדצמבר 2006 דני סיקר מבקל גרביה. באותו הסופה שפתאום נעלם נגמרה לך הבטריה. אני יודעת אמא אל תשקרי, באותו הלילה עשיתם אותי, זה רק הגיוני, הוא אבא שלי, אל תתביישי בסטות חד פעמי. עיניים כחולות וגם לי, יש לו אור לבן וגם לי. הוא אוהב אופנועים ורציתי ללמוד אבל את אמרת על גופתי. אבא שלי זה דני קושמרו. לא ולא. כן זה כן. אבא שלי זה דני קושמרו. לא ולא. כן זה כן, כן זה כן זה כן. הוא פאקינג סלב שעובד בחדשות, הוא חתיך, הוא רהוט אבל לא עושה בושות, מתאבד על כתבת אחר כאילו אין טומורו. סיפור זה מטוס או זה דני קושמרו. אבא שלי זה דני קושמרו.